דמיינו אתכם מסיימים יום עבודה, או שיש לכם כמה שעות חופשיות בין שיעורים באוניברסיטה. ובמקום לרבוץ מול נטפליקס, אתם יכולים פשוט להיכנס לרכב שלכם, להפעיל אפליקציה ולהשלים הכנסה כנהגי מונית. אחלה דרך לעשות כסף, לא? תחבורה שיתופית מאפשרת היום לכל אחד, מלצר, סטודנט או מתכנתת, להציע שירותי הסעה למי שרוצה, ואפליקציה מתווכת בינם לבין הנוסעים. בכל העולם זה עובד, והנהגים מרוויחים מהסיפור. הם יכולים להיות נהגי מונית רק שעתיים ביום, בשעות הערב כהשלמת הכנסה. הם בעיקר לא צריכים לשלם הון כדי לקבל רישיון לא נחוץ להפעיל מונית. הנוסעים מרוויחים ירידת מחירים. פתאום מונית הופכת למוצר שהוא לא רק לעשירים. הם מרוויחים גם זמינות. בכל מקום ובכל שעה ימצאו נהג בפינת הרחוב. כל מי שישתמש בשירות הזה בחול, אובר למשל, יודע איך זה עובד. היום, בעזרת הטכנולוגיה, אנחנו לא באמת צריכים שהמדינה תקבע כמה עולה נסיעה, מי רשאי להיות נהג מונית, או איך צריכה להיראות מונית. כל המידע הרלוונטי נמצא באפליקציה. הנוסעים מדרגים, והמחיר נקבע בהתאם לביקוש. הנוסע יודע מראש מי יהיה הנהג, מה אמרו עליו נוסעים אחרים, וכמה בערך תעלה הנסיעה. זה הרבה יותר מידע ממה שמציע הפיקוח של המדינה. וזה גם הרבה יותר יעיל. אבל לפני שאתם רצים לקנות כובע קסקט, ייצרו רגע. בישראל זה עדיין אסור. הרגולציה המיושנת שבתקנות התעבורה אוסרת להסיע בתמורה, אלא אם כן אתם נהגי מונית מורשים. כלומר, רק אם עברתם קורס ארוך, יקר ומיותר, ושילמתם 250,000 שקל. כל זה כדי לקבל רישיון להפעיל מונית. אז למה בעצם הממשלה לא מאפשרת לנו ליהנות מכל הטוב הזה? במשרד התחבורה דואגים מהעומס שעלול להיווצר בכבישים. נכון, בישראל יש עומס גדול. רובנו מרגישים אותו כל יום. אבל ההנחה שתחבורה שיתופית חופשית דווקא תגביר את העומס היא סברה לא מבוססת. אנחנו הרי עדיין לא יודעים איך תחבורה שיתופית צפויה להשפיע על התנועה בכבישים. אולי המון ישראלים, אם יוכלו לנסוע במונית זולה וזמינה, ישאירו את המכונית בבית או בתחנת רכבת ויסתמכו יותר על תחבורה ציבורית? ואולי ישתמשו יותר באופניים בתוך העיר? אולי זה דווקא יעזור לנו להיפטר מההרגל של רכב צמוד לכל אחד? ואולי פתאום תהיה יותר חנייה, וגם זה ישפיע לטובה. שר התחבורה, בוא נתקדם. אין שום סיבה שנשאר מאחור. תן גם לנו ליהנות מתחבורה שיתופית. תן לטכנולוגיה לשפר לכולנו את איכות החיים, להוריד את יוקר המחיה, ולהסיע אותנו לשנת 2020.